שלום לכם, זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. שלום לעורך הדין יונתן דובוב. אהלן, יערה, מה קורה? בסדר. רגע, נגיד שלום גם לשי רוזנגרטן. שלום, שלום, עניינים? יערה. בסדר גמור, אתה יודע. כיף איתנו פה. מה קורה? תדעי עכשיו אני רוצה להתחיל את התוכנית דווקא מזה שהיום אנחנו מלאו שש שנים פטירתו של אהובנו, אורי אורבך, זיכרונו לברכה. כן. אחד מאבי התקשורת... השר לשעבר. השר לשעבר. עשה פה כמה מהלכים שעד היום הם מתרחשים, מתקיימים. נכון, גם בתחום הפוליטי, גם בתחום התקשורתי, ונדמה שכל יום שואלים מחדש מה הוא היה אומר. גם בתחום הקשישים. נכון, בתחום הקשישים. ובכלל, אתה יודע, ערוץ 20 נראה לי, ערוץ 20 קם נראה לי אחרי שהוא נפטר, נכון, אם אני זוכר נכון, פלוס מינוס. נראה לי שלא, אבל... באמת, למה? כזמן ערוץ 20. עכשיו אני... ויש פה קילומטראז'. יש קילומטראז'. אבל זה לא מספיק, אנחנו צריכים להמשיך ולעשות עוד לפחות עוד 20 ערוצי 20 כאלה בשביל להגיע לחזון של הטובים בתקשורת, אבל היום אנחנו מזכירים אותו ומתגעגעים אליו. אני חושב שאורי אורבך באמת, אם אני יכול גם להגיד איזושהי מילה, דור של פוליטיקאים שהיום קצת פחות רואים אותו, יודעים גם לתת משהו שהוא קצת יותר ברמה המוסרית, אבל גם עם קריצה ועם חיוך, ולא רק ברמה של פוליטיקה פרסונלית, כמו שאנחנו רואים את זה כיום. הפוליטיקה נהייתה מאוד מאוד צינית, אבל יונתן, אני, תראה, אני מרימים פה עם העניין של הציניות. תגיד, איך אתה מסתכל עכשיו על כל הדבר הזה? תשמע, יש עתיד, תכף נראה סרטון שהם הוציאו היום, אגב, יהיה לנו היום שיחה על קמפיינים, כי כולם אלו הילוך עם הקמפיינים, גם יש עתיד, גם כחול לבן, גם ליברמן. עוד חודש וחצי הבחירות. כן. לא מאמין. עכשיו, יש עתיד, אלו, מעלים סרטון, כמה הכל שחור פה, כמה מדינת ישראל, תכף נראה את הנתונים שהם מציגים, כמה נפטרי קורונה, ויאיר לפיד אומר הבוקר ברעיון על אחריות הממשלה וכו'. אגב, הוא אמר עוד משפט, אבל תכף אני אספר לכם. איך אתה רואה את הדבר הזה? מי, אז יש עתיד רואים את זה בסקרים, הם עובדים טוב. בואו נשים דברים על שולחן, יש עתיד עובדים טוב. הכי נוח להגיד תמיד, אנשים הולכים לקלפי שני דברים, או תקווה, או ייאוש, או פחד. יש עתיד הולכים על הפחד, על הייאוש הזה. לדעתי דווקא הליכוד הולך לקמפיין דווקא של התקווה יותר, את רואה שאני כמעט... וזה מסתבר שזה הולך לשניהם, זאת אומרת, לליכוד הולך טוב היום 35 מנדטים. השאלה כמה זה תופס, השאלה כמה זה תופס. מה? הקמפיין הפוזיטיבי. תשמעי, ברגע שכל המתחרים שלך עושים קמפיין נגטיבי, אתה חייב לעשות קמפיין פוזיטיבי. גם יש על מה, אני חייב לומר, עם כל ההישגים שהיו בקדנציה האחרונה, אני חושב שבאמת אפשר לומר שיש מה לבנות עליו קמפיין חיובי. כשאין דברים חיוביים, אז אין מה לעשות עליו קמפיין חיובי, כמו שאנחנו רואים ביש עתיד, שזה הכל דיבורים, או בתקווה חדשה, שזו מפלגת אווירה שכמה יש מאין, אז הם חייבים להתבסס על משהו שלילי ולא על משהו חיובי, כי לא נעשה עדיין שום דבר. למרות שיש עתיד עושים, 18 מנדטים כבר פותחים פער די משמעותי מתקווה חדשה. אני חושב אבל שגם הקמפיין של הליכוד קצת עוזר להם, אם אתה רואה, בנימין נתניהו ממצב את יאיר לפיד בתור ה... יריב שלו, אם זה הרצון שלו גם להתעלם בצורה אלגנטית מגדעון סער. או לא אלגנטית. בצורה אולי לא אלגנטית, אבל ברמה, במידה, ונתניהו באמת ממצב בקמפיין שלו את יאיר לפיד בתור היריב שלו, אז כל מצביע השמאל אוטומטית, כשהם נחשפים גם לקמפיין הליכוד, הם אומרים, הנה אותו בן אדם שלכאורה הוא אותו יריב אולטימטיבי. יש עוד, יש עוד סוג... עכשיו אתה שואל אותי, דובו, כל כך הרבה דברים קורים ב-42 ימים ו... ב-48 שעות האחרונות אולי זה שקורה. תשמע, עוד אמירה של לפיד הבוקר, הוא מדבר על, הוא אומר ככה, על הלוויות בבני ברק, היו צריכים להיכנס עם מכת"זיות לשם, בשביל לאכוף, בשביל לפנות. אני שמה בסוגריים אמירה של שמעתי של, גם השר אמיר אוחנה, אגב, אמר לי את זה פה בראיון, היו שם הרבה ילדים באותם לוויות, באותם אירועים, אם היו עושים אכיפה עם מכת"זיות ואלימות וכו', הרבה אנשים כנראה, ככל הנראה, היו נפגעים. זה אני שמה בסוגריים. אומר יאיר לפיד, היו צריכים להיכנס ללוויות עם מכת"זיות, כמו שעשו בבלפור. וואי, חלאס, עם כל מה... אין גבול לציניות. אין גבול לציניות. עכשיו, זה לא זה, חברים, למה אני מעלה את זה? כי אני חושבת שהקמפיין אנטי-חרדים מעלה את לפיד ואת ליברמן. לא, אני אגיד לך משהו. אני תמיד מתנגד להשוואות, תמיד יש את ההשוואות, כי החרדים אומרים, למה אנחנו לא יכולים ללכת להלוויות? תראו את בלפור. עכשיו מסתבר שגם מפגינים בבלפור מסתכלים על יש עתיד. סליחה, מפגינים של בלפור מסתכלים על החרדים, אומרים, למה לא עושים כתזיות? אולי הגיע הזמן שחלאס באמת להתחיל עם ההשוואות אחד של השני, כי כשאני מסתכל על זה, אני רואה פה בסופו של דבר
הפרות משני הצדדים. אבל יונתן, אני חושב שבכל זאת, אני חושב שאפשר להתעלם. המכתזיות, אני הייתי בהפגנות שהיה מכתזיות. אבל אני חושב שאפשר להתעלם מהטענות, שהן טענות לגיטימיות, שהאכיפה כלפי החרדים היא אכיפה שהיא חמורה בכמה רמות מעל, האכיפה באוכלוסייה של מפגיני בלפור. זה נכון שאני צריך... גם לערבים אגב, וגם למתיישבים. בוא, אני הייתי בכמה פינויים בחיים שלי, וזה לא היה... המכתזיות שמכניסים לבלפור, מי ישמע... כמה זה היה? זה פעמים שלוש פעמים... וגם אז אתה שומע את זה. חברים, דיברנו יש עתיד, בואו נראה את הסרטון שהם הוציאו היום. הסגר עד לרגע זה הוא הצלחה אדירה. הצלחה אדירה. עד לרגע זה הוא הצלחה אדירה. הסגר עד לרגע זה הוא הצלחה אדירה. קצת איתי הקצב שלו. כן, קצת... הוא גם בא הדין היום, מה שנקרא. לא, אבל באמת, הסרטון הזה זה להראות פה כמה הכל רע, הכל נורא, אתה יודע, ממש הולך על נתניהו, חזיתית, אתה יודע. אופוזיציה סטייל, אין מה לעשות. לא, כאילו, אני מסתכל גם על כל מה שרואים שם, על... בואו נסתכל על לא ישראל כישראל, כי ישראל בהשוואה לכל שאר מדינות. אני לא בטוח שאנחנו במצב הכי גרוע. לא, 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 יש ספר מפורסם שנקרא איך לשקר באמצעות סטטיסטיקה. תמיד אתה יכול איכשהו לסובב את אותם הנתונים ולהגיד, הנה, בנתון הזה ספציפית ישראל במקום 50 או 100, ולהתעלם באופן גם, אמרנו, לא אלגנטי כל כך, מהנתונים שבהם ישראל נמצאת במקומות הראשונים. אז עושים כמה, מה שנקרא, משחקים קצת פה עם המספרים, הנתונים לפי נפש. הוא לא דיבר על החיסון אגב, ראית? הוא לא דיבר על החיסון. זה נעלם בסרטון. הסטטיסטיקה יכולה להופיע בהרבה מאוד גוונים, איפה שזה מתאים לוקחים. נכון. חברים, ימינה, סליחה, והציונות הדתית. היום אמירה של הילד שקד, לא כדאי לבזבז על המפלגה שהיא על סף אחוז החסימה, היא מדברת על מפלגתו של סמוטריץ' על הציונות הדתית. כך יוצא. כך יוצא. זיכרון קצר קצת. לא זוכרים איך התחלנו את כל מסע... קצת, אתה יודע, מעבר לזיכרון קצר, לא רואים את הדבשת. בוא, אני מנוע מלהגיד, כי אני גם זוהה במפלגה הזאת מאוד, אבל אני חושב שמבינים שבסופו של דבר, גם הציונות הדתית וגם ימינה מבינים שיש כאן בייס של המצביעים הדתיים לאומיים של המגזר, וכולם נלחמים עליו, ואני מקווה מאוד שאני נגיע לבחירות 2019 מועד א', וששני המפלגות יעברו את אחוז החסימה ודי בגדול, כי אם לא, 61 לא יהיה פה. השאלה אם יש הבנה שאם מפלגת הציונות הדתית לא עוברת את אחוז החסימה, מה בנט עושה? מה בנט עושה? מה בנט עושה? אם הציונות הדתית לא עוברת אחוז החסימה, מה בנט עושה? כרגע הבנתי שהוא לא... הוא הולך להמיץ עצמו כראש ממשלה. אוקיי, בסדר. נגמור עם הבדיחה, בוא נמשיך. למה? קודם כל, אני, מכל המפלגות, בינתיים זה ארבע מפלגות, מכריזות על עצמם כראש ממשלה. אם יש לך, אוקיי, כל המפלגות, אם יש לך 10 מנדטים, אתה לא תהיה ראש ממשלה. בוא נהיה ריאליים. בסדר? לא, בלי קשר לפרסונה. את חושבת שביבי בסוף יישב עם, או נפתלי בנט יישב עם ביבי נתניהו, לא לדעתך? עוד פעם השאלה, עוד פעם השאלה. האם נפתלי בנט יישב עם ביבי נתניהו, כן או לא? אני שואל אותך, אני... אתן ליערה קודם לפרוטוס שאני, לדעתי, אבל זה באמת ברמת הספקולציה האישית, הוא לא יעמוד במכבש הלחצים, זה מבחינתי. זאת אומרת, לבוא ולעשות על עצמך את אות הקלון ולומר, בגללי לא הוקמה ממשלת ימין, בעיניי זה משהו שהוא לא ירצה לקחת על עצמו, אבל אני לא יודע כמה... כי כל פעם שהיה לבנימין נתניהו הזדמנויות להכניס את נפתלי בנט, הוא לא מתוקצץ, זה 2018-2015, בוא נגיד, הוא היה צריך לעשות שם, נו באמת, יערה, הוא היה צריך לעשות שם... אני כבר אמרתי שיש כל מיני מהלכים של נפתלי בנט, שככל שאני מסתכלת עליהם, אני רואה שהוא, תראה, ליברמן לפני שנה וחצי, לא היית מאמין שהוא יעזוב את מחנה הימין. נכון, לא היית מאמין. כשנתניהו אמר, ליברמן עוזב את מחנה הימין, צחקו עליו העיתונאים. אנחנו זוכרים את אותו סרטון נכון, בכנסת. צחקו עליו העיתונאים, והוא צדק בעניין הזה. עכשיו, אני רואה את האמירות של בנט נגד חרדים. אני רואה את האנשים שהוא מכניס למפלגה שלו, שזה סוג של כחלון בשילוב, לא יודעת מה, ציונות דתית, משהו כזה מוזר כזה, אוף מוזר כזה. ואני באמת, אני מנסה לזהות המהלכים שלו חודשים קדימה. ואת חושבת שהוא לא יישב... לא יודעת, אני לא יודעת. אני לא חושב שנפתלי בנט יקים פה ממשלת שמאל, היא בטח לא עם יש עתיד והחברים שלו, אבל בסדר. אני רוצה לפנות ליעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי, כבר איתנו?
כן, אני איתכם, יערה, צהריים טובים. ברדוגו, שלום, שלום לך. טוב, בוא נדבר על בני גנץ. אני מנסה להבין את המהלכים שלו. אתמול הוא מתייצב, והוא אומר, בכל ממשלה שאם נהיה חלק ממנה, אנחנו נשמור על תיק המשפטים. הוא מדבר על הגנה שלו, על מערכת המשפט וכו'. ובינתיים אנחנו רואים שהוא מייצר כל הזמן מקלות בגלגלים, או אפילו סוג של, של כאוס בתוך הממשלה הזו. מה הדרך שלו, לאן הוא מנסה להגיע? תראי, בני גנץ בעיניי כרגע הוא מופעל על מלא מלא על ידי אביחי מנדלבליט. האמירה שלו שהוא בכל ממשלה ישמור על תיק המשפטים, היא בעצם אומרת, קיבלתי הנחיה מאלה שכנראה, לא יודע, אוחזים בגרונו של המימד החמישי להמשיך לטעון את זה. אנחנו יודעים שהבחירות האלה, לפי הבנתי הפוליטית, הן גם הבחירות של החברים במוקטה שבסלח הדין, החברים של מנדלבליט, גם הם בתוך קמפיין בחירות. אני פניתי היום דרך אגב ליועץ המשפטי לממשלה ואמרתי, בוא תפרוס בפנינו, בפני מי מהנבחרי הציבור העומדים לבחירה היום, כן, בוא נגיד, תיקח את ה-15-20 ראשונים בכל מפלגה ותגיד, כנגד מי יש תיקים פתוחים, כנגד מי יכול להיות להם פתיחת תיק, כמו בתקופת מני יצחקי, ואז נדע מי מהם יכול להיות נאחז בגרונו מיד לאחר הבחירות. אנחנו מכירים את השיטה, אנחנו מכירים את המלחמה שכרגע, איך קרא לזה אתמול ברנע בידיעות אחרונות, במלחמה כמו במלחמה. תיקי נתניהו הפכו להיות מלחמה, לא תביעה במדינת ישראל שמחפשת צדק, שמחפשת אמת, אלא מלחמה, ובמלחמה הזו מגייסים את בני גנץ. אני לא יודע, אני צריך לשאול את עצמי, האם אוחזים בגרונו של בני גנץ? לטעמי כן, וכיוון שראיתי גם איך מנדלבליט נועל, כן, בתור מנעולן, אחרי שהוא כבר מדבר על תפירת תיקים, אחרי שהוא כבר חיית ותופר תיקים, אחרי שהוא כבר בשפה אחרת אוחזים בגרונו, אז עכשיו הוא גם מנעולן. כשראיתי את סגירת הזום, איך אמרה לו, האם מהצימרים, איך קוראים לה, פרקש הכהן? כן, השרה פרקש. שרת הצימרים. סגור, סגור את ה... אתה בזום. אתה לא על מיוט. אז אני מבין לאיפה זה הולך. אתה לא על מיוט. אתה לא על מיוט, כן. טוב. זאת אומרת, אנחנו בקנוניה אומרים לך, אתה רגע עושה תקלה. כן. ואנחנו רואים היום כותרת חדשה, קמפיין חדש של גדעון סער, ראש הממשלה של כולם. איך אתה מסתכל על הדבר הזה? קצת ציני הייתי אומרת, אבל אוקיי. תראי, ראיתי קמפיין, אני גם נוסע ברחובות תל אביב ובאיילון, ואני רואה קמפיין שעדיין נשאר שני מנהיגים לישראל. אחד פרש, אז נשאר אחד. כן. אז עכשיו יש מנהיג למען כולם, זאת אומרת, הנייר סובל הכל. אני חושב שגדעון סער מזהה את הצלילה העמוקה שלו, הוא נמצא עמוק עמוק בשמאל הישראלי, ובעיקר בקבוצה של קטלון נתניהו, ולכן הם מוציאים את כל הכלים. אחד, שאשה ביטון יוצאת בלפתוח, שני, בעליבות גדולה מאוד, זאב אלקין, פתאום משנה את אורו, כמו מאמר הנביא ישעיהו, יהפוך קושי אורו ונמר חברבורותיו, ישעיהו ירמיהו, כבר אני התבלבלתי בתוך כדי שידור, מי מהנביאים אמר את זה, ואז הוא משנה דעתו, והופך את הכל על ראשו של נתניהו, ואז בא קמפיין של מי שקורא לעצמו ראש ממשלה של כולם, ומפעיל את פרויקט לינקולן, שכל כולו שנאה וחרמות, ומפעיל את סיסמת הקרב שלו, בלי הליכוד ונתניהו, ואחרי זה אומר, אני ראש ממשלה של כולם. איך אומרים? הנייר סובל הכל, גם הקמפיין סובל הכל, חולדאי, איך אומרים? יכול ללמד עוד פרק את גדעון סער. גדעון סער הוא דמות עלובה בעיניי, פוליטית, כמו בני גנץ, וזאב אלקין מזכיר לי מאוד את אלכס גולדפרב ואת כל אלה שברחו, אם את זוכרת, עם כן, המיצ'ובושי. ברור. ברדוגו, כמה התיאום בין בנט, גדעון סער, ליברמן ולפיד, כמה הם מתואמים, כמה יש שם קשר הדוק בין הרביעייה הזו? אפס בין בנט לבין הרביעייה הזו. אולי יש חברים במפלגת ימינה שמדברים בעיקר עם אביגדור ליברמן. אני חושב שנפתלי בנט מבין
שיש לו, יש תקלה חמורה בחיבור שלו, בעיקר לגדעון סער. נפתלי בנט מציב את השאלה, מי ינהל את הקורונה יותר טוב, והוא יודע שבשאלה הזו מנסה גדעון סער לקחת אותו אל תוך השאלה, כן נתניהו, לא נתניהו, וזו שאלה שהוא לא רוצה להיות בתוכה, הוא רוצה להוביל את עניין הניהול. מה יקרה לאחר הבחירות, זה תלוי במספרים. אבל כן גדעון סער, לפיד וליברמן, בעיניי מתואמים, על מלא מלא, אנחנו מזהים את זה בדברים שליברמן אומר, ראש המפלגה הגדולה יוביל, השתיקה של סער ובעצם המתקפה שלו רק על נפתלי בנט, מידע כאלף עדים. עלו הייתי נפתלי בנט. בעצם עכשיו הוא... בין קאט או לא משנה, צד, רק ביבי או ברק לא ביבי? איפה אתה רואה את זה בעצם? נפתלי בנט מנסה לייצר לעצמו עד עכשיו מצב של להיות הקינג מייקר של הממשלה הבאה, ממליך המלכים, וכמובן על ידי כך להמליך לו את הכוחות. ייקח לו הרבה זמן, יש לו גם בתוך המפלגה שלו כל מיני כאלה שמנסים להכשיל את האירוע הזה, אבל כרגע נפתלי בנט באומץ לב מצליח למצב את עצמו לא באחת הקטות, הוא מבקר חריף מאוד של בנימין נתניהו, ומבחינתו לגיטימי, נתניהו זרק אותו מבלוק הימין, הוא מבקר חריף מאוד שלו, אבל יחד עם זה הוא לא משתף פעולה באותה רמה שמתבקשת עם קאטלו נתניהו, ואיך אומרים? כרגע יספרו במדרגות. רגע, יש סיכוי שנפתלי בנט... כן. אני חייבת לשאול, אתה אומר ממליך המלכים, הוא יכול להיות גם כותל המלך, אם אנחנו כבר דיברנו על נחום ברנע, ליברמן וכאלה, הוא יכול להיות כותל המלך, כמו שנאמר על ליברמן במערכת הקודמת? לא, ואני אסביר למה לא. כותל המלך זה אם אתה מקבל את ההחלטה עכשיו. אביגדור ליברמן קיבל את ההחלטה אז להיות כותל המלך, מבחינתו אין... דרך אחרת, כל הדרכים כשרות, הכל נכון, ובלבד להוציא את נתניהו. גדעון סער הולך איתו באותו מצב, כשהוא אומר, בלי נתניהו ובלי הליכוד, בעצם הוא יוצר סיטואציה של חרמות. נפתלי בנט לא אומר את זה, נפתלי בנט אומר, כשנעבור את הגשר, נעשה את זה. אם את שואלת אותי, אם יהיו 61 יחד עם נפתלי בנט, האם נפתלי בנט יעדיף ללכת לממשלה של לפיד ומרץ? אני חושב שלא. אם הוא יעדיף ללכת לממשלה של נתניהו, כן. אם הוא ידרוש מחירים כבדים על ההליכה הזו, כן. אבל הוא לא כותל המלך במובן של גדעון סער וליברמן, שבעצם אין להם שום מטרה, לא אידיאולוגיה, לא דרך, לא אמירה, ובלבד... להכשיל את בנימין נתניהו. אז אולי תוכל להסביר לי את המתקפות של בנט לאחרונה נגד המפלגות החרדיות, שאני רואה את זה פעם אחר פעם, גם בטוויטר, גם ברענות שלו בתקשורת. אחד, לדעתי הוא עושה טעות בעניין הזה. שתיים, הוא מזהה כמו כל המערכת הפוליטית, שזו בטן רכה. החרדים נתפסים לאור האירועים הגדולים, אבל בעיקר לאור ההצפה שהתקשורת מציפה. תראי, כשפותחים מערכות חינוך, אז אומרים הרב קניבסקי, הוא כזה וכזה וכזה. לא יודע, ראיתי פותחים היום את ביג ופותחים קניונים, לא פותחים את מהדורות החדשות ואומרים אנרכיסטים ומרד. אז התקשורת הישראלית מייצרת את החרדים כחוליה חלשה, ולצערי חלקים בהם נכנסים לתחום הזה. נפתלי בנט מזהה בסוגיה הזו יכולת להיאבק על קולות שהולכים בין לפיד, ליברמן וסער, והוא נכנס לשם, לא בחוכמה גדולה פוליטית בעיניי, אבל מי שעוקב אחרי סקרים ובקמפיין כזה, יודע שכנראה זה מתבקש. רגע, יש לי שאלה לגבי נפתלי בנט. אם עכשיו נפתלי בנט בעצם הוא יעדיף ממשלת רוטציה עם לפיד, אם הוא יהיה ראש ממשלה, או שבכל מקרה הוא ילך 61 עם נתניהו. אתה רואה שבעצם יש מצב שהוא יעדיף לבקר 61 עם נתניהו ולהיות ראש ממשלה ברוטציה? אתה אומר שאם תהיה 61 לימין, האם נפתלי בנט יערוק ויקים 61 עם מרץ ועם הלפיד? לא אני חושב שלא. לא יודע אם מרץ, יכול להיות בלימי יש עתיד. עם לפיד, בוא ניקח אותך, אם אתה חושב שנפתלי בנט יקים ממשלה עם לפיד, סער וליברמן,
ולא עם נתניהו, כמה מנדטים לפי שיטתך הוא יקבל? אני לא, כמה הוא כבר יקבל? קשה לי לראות את המספרים מסתדרים. קשה לי לראות את המספרים מסתדרים. לא יודע, תגיד לי, אני על פי זה ידע לתת לך את התשובה. כן, לא, אני גם... הוא לא ילך לממשלה הרי... אם נפתלי בנט בגודל של יאיר לפיד, אם נפתלי בנט בגודל של יאיר לפיד, זה דבר אחד. אם נפתלי בנט הוא 10 מנדטים לצורך העניין, ויאיר לפיד הוא 20 מנדטים, ויש 61 בגוש הימין, אני חושב שהרכב הרשימה שלו וההרכב המנטלי של נפתלי בנט, בואו, את המלחמה בנפתלי בנט, זו טעות כרגע לעשות באופן הזה. נפתלי בנט בעיניי יעדיף ימין. אם יהיו 58-59 מנדטים, סיפור אחר לגמרי. טוב, יעקב ברדוגו, פרשן הפוליטי, תודה רבה רבה שהיית איתנו. צהריים טובים. תודה. כן, מילה שלכם על הדברים האלה. בבקשה, שי, תתחיל. טוב, כמו שאמרתי קודם, אני יכול לחזור על זה באופן כללי. נפתלי בנט יכול להיות שחקן מפתח. אני חושב שבסופו של דבר, כרגע הוא מאוד מנסה לקרוץ לקהלים חדשים, לאסוף מנדטים קצת מהשמאל, להגיד שהוא גם להצטרף לחגיגה נגד נתניהו. בסופו של דבר, אני גם חושב, כמו שברדוגו אמר, שברגע האמת, הוא יעדיף ללכת עם הימין. ימים יגידו, יכול להיות שנתבדה, אבל זה מה שאני חושב. טוב, לי יש קצת... אני פחות סומכת על המפלגה הזו. זו האמת, פחות סומכת על המפלגה הזו. בינתיים, כל פעם שהיה אפשרויות, הם דווקא, אני לפחות עכשיו מכיר אותם, עשו את ה... ראו טובת עם ישראל לפני כן, בוא נגיד, אני לא מאמין שימינה, הם יפילו ממשלת הימין המתהווה, ורק מחכים שכולם יעברו את אחוז החסימה מהצד הנכון של המפה הפוליטית, כי אם, נראיתי שעכשיו מרץ לא עוברת באחד מהסקרים. נכון. בכלל, מרץ ועבודה, קשה מאוד. זה אותם אנשים בערך, פשוט שינו את השמות. כן, גם אותו זו חיות. שפעם משחק כיסאות. כן, כן. טוב, אנחנו רוצים לדבר עם טני שינקמן, יועצת אסטרטגית. שלום, תמי. שלום, שלום. תמי, בוא נדבר ככה על הקמפיין של גדעון סער. קצת נגענו בזה עם יעקב ברדוגו, אבל אני ככה רוצה להיכנס יותר לעומק של הדברים. גדעון סער היום משיק את הקמפיין תחת הכותרת ראש הממשלה של כולם, של ישראל, נכון? כן. של כולם, לא? של כולם? מנסה מה שנקרא לחזור לימי אריק שרון, שזה משעשע בפני עצמו, אבל הרעיון הוא שבעצם הוא בעצם מסתכל כאילו קצת קדימה. הוא רואה שבעצם בנימין נתניהו נמצא כרגע בקמפיין על חייו, את יודעת, השאלה גם איפה יהיו העדויות והמשפט וכולי, וכמה הוא יתפוס חלק בכל העניין הזה, ולצורך זה הוא רואה כמובן את העובדה שהשמאל ימשיך לנגח מה שנקרא חלקים מהעם, ולכן מה שהוא עושה, דרך אגב, מה שדרך אגב בנימין נתניהו כרגע מנסה לעשות איזשהו תיקון לעניין הזה ולהיות הרבה יותר ממלכתי, ואז גדעון סער בעצם אומר, אני לא עושה איזשהו איפה ואיפה בין מה שנקרא מגזר כזה למגזר אחר, אני של כולם. עכשיו, האם זה ילך לו? תראי, גדעון תקוע, הוא נמצא באיזשהו מלחציים של, הוא לא בעצם, כאילו ממש לגמרי את הפוטנציאל שלו, אם הוא לא מצליח להביא איזשהו משהו אחר חדש, הוא נמצא בבעיה. ולכן הוא מנסה ללכת על המוטיב של הכולל, המחבק, מה שנקרא זה שמפשר בין כל הצדדים. כן, אבל תמי, תמי, אני חייבת לשאול. גדעון סער, ראש ממשלה של כולם, חוץ מליכוד שהוא מחרים ברשות נתניהו, חוץ מ... בנימין נתניהו מחרים, הוא לא מחרים את הליכוד. כן, אבל אפשר להיכנס לדיון הזה, ובנימין נתניהו ובמפלגת הליכוד בחרו מעל 1,300,000 מצביעים, אז זה קצת ככה, זה קצת מוזר האמירה הזאת, הוא מחרים את נתניהו. מה זה להחרים את נתניהו? להחרים את מי שהצביע עבורו, כלומר זה... וגם בצלאל סמוטריץ', שהוא, סליחה, את בן גביר הוא מחרים, אז גם מצביעיו של בן גביר, ואנחנו גם יודעים שעם הרשימה משותפת הוא אמר שהוא לא יישב. אז זה קצת, את יודעת, זה כמו עוגה שאוכלים את כל הקצוות שלה. ככה זה נראה. זה לא ראש ממשלה של כולם. זה ראש ממשלה של כולם, מינוס, מינוס, מינוס. אני מסכימה איתך, אבל מה שנקרא, הוא צריך בעצם לקרוץ היום למצביעי יאיר לפיד. זה ההסתכלות שלו. הוא מסתכל לכיוון של יאיר לפיד, הוא רואה שבעצם יאיר לפיד עובר אותו או חוצה אותו
בקו של היותר מנדטים, או לפחות שווה ערך לו, ולכן הוא רוצה לייצר את המצב, תראו, אני בעצם ימין, ולכן בגלל שאני ימין, אני אהיה של כולם. כביכול, הקריצה הזאת היא לאותם אנשים שרוצים ימין, אבל לא רוצים את בנימין נתניהו. זאת אומרת, הוא מאוד מאוד ממוקד מטרה בקהלים מאוד מאוד מסוימים. אותם אנשים שבעצם ברחו למפלגות אחרות, גם מכחול לבן, גם לתוך העניין כרגע באנדרמלוסיה השלמה, לתוך העניין מבנט, והוא מתמקד מה שנקרא באותם קהלים שהוא יכול להחזיר אותם אליו כאיש ימין. כמה מנדטים כבר יש בימין שהם בעצם שייכים, שהם רוצים ימין, אבל לא את ביבי נתניהו? כמה הם משייטים כאלה כבר? זה כמעט לא רלוונטי מה שאתה אומר כרגע, כי ברור לחלוטין שהמספרים הם מאוד מאוד קטנים. ואם המספרים הם מאוד מאוד קטנים, אז כל קובע. מי כמוך יודע עד כמה זה הופך להיות לקריטי בלהגיע ל-61. דרך אגב, בנימין נתניהו נמצא בדיוק באותו מקום. ברור, הבחירות האלה יקבעו על 2-3 מנדטים, אנחנו רואים את זה כל פעם. בואי נדבר על מפלגת העבודה ומרץ. אנחנו רואים, אגב, קמפיין היום של מרץ, שמפרסמים תחת את הפנים של גלנט, שר החינוך, עם מספר הטלפון שלו, דברים ככה שאנחנו קצת ראינו. יש שם תמיד קמפיינים טובים למרץ, את חייבת לציין. קודם כל, למרץ צריך לומר שיש יצירתיות. היה בליכוד ב-2019 את הסיפור עם ניסנקורן, אבל לא פרסמו את המספר שלו, זה קצת חריג העניין הזה. תמי, קמפיין עם מרץ וקמפיין העבודה. מה את אומרת על הדבר הזה? וגם על הדמיון הרב ביניהם. זה בדיוק העניין. הרעיון של מרץ לבוא, ובעצם, את יודעת, הם מנסים טיפה לברוח מה שנקרא מהנושאים המדיניים לכאורה, כן? מה שנקרא האמירה הזו שבעצם תקצה אותה יותר מה שנקרא לכיוון של מפלגת העבודה, וכדי לבדל את עצמם, הם הולכים על מה ששולמית אלוני הייתה פעם, זאת אומרת, זה טובת האזרח וזכויות האזרח. עכשיו, הם הולכים מאוד מאוד חזק על העניין הזה, לצורך העניין, אני מוצאת שפה שתי המפלגות נמצאות בבעיה מאוד מאוד גדולה, מכיוון שאם צריך לשאוב קולות מאיזשהו מקום, אז מפלגת העבודה תנסה לשאוב אותה ממרץ, ומרץ תנסה לשאוב אותה ממפלגת העבודה, מכיוון שהם מדברים פחות או יותר את אותה שפה. וזאת בעיה מאוד מאוד גדולה בשמאל. כן. טלי שינקמן, תודה רבה, יועצת אסטרטגית, נמשיך לשוחח עוד בהמשך. בשמחה רבה. תודה לך. הפסקת פרסומות קצרה קצרה, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו רוצים לדבר על מה שקורה ברשת עם החיסונים וכל הקמפיין נגד ואמירות מועד שנויות במחלוקת. בר שמעור מצטרף אלינו, הצינור ערוץ 13, שלום. בר איתנו? שומע אותנו? טוב, בר לא שומע אותנו. לדעתי, מתנגדי החיסונים השתיקו את בר. יש פה עניין במכוון לדעתי, בעניין הזה. אתה רואה את הדבר הזה? אתה רואה את כל השיח? אגב, תכף נדבר גם על התקשורת, לא נוריד להם את זה. נכון, אבל התקשורת מעצימה את השיח הזה, אני חייב להגיד לך. אני רואה את זה כל הזמן, מתנגדי חיסונים שהם קבוצה לא כזו גדולה מתוך האוכלוסייה, מקבלים איזה נפח מטורף של אנשים שזה, ואנחנו חייבים להבין שאם מי שבסופו של דבר החיסונים האלה, הם המפתח שלנו ליציאה לחיים נורמליים, הרי המתווה החינוך שפורסם עכשיו, אנחנו נדבר לעבוד מעט, הוא תלוי ביישובי שבהם אחוז המחוסנים הוא X וצפונה, 70% וצפונה. וככל שהתחסנו יותר, נוכל לחזור לחיים טובים יותר. או, זה ברור. בר חוזר אלינו, שומע אותנו עכשיו? שומע אותי? בר שמור, כן, שומעים היטב, שלום, שלום. טוב. שלום וברכה, מה שתומש. מעולה. אתה מנהל סוג של קמפיין, לפחות מה שאני רואה ברשתות, וגם אצלכם בתוכנית, אתה מנהל סוג של קמפיין, אולי כמעט לבד נגד מתנגדי חיסונים, ובאופן עקבי, אני לא ראיתי עוד הרבה אנשי תקשורת שככה נתפסו חזק על העניין הזה. כן, שמעי, זו עבודה לא פשוטה באמת, כי ככל שאני כותב יותר נגד הפייק ניוז, ככה אני רואה שיש רק יותר אנשים שפשוט משקיעים מאמצים כדי לנפח ולהגדיל את כמות הפייק ניוז, שבאמת גורמת לאנשים בסופו של דבר שלא להתחסן. לראיה, אנחנו ראינו רק ביום חמישי, שפרסמנו בצינור הרצאה של הרב
יובל כהן אשר רוב, שנחשב לרב של המפורסמים, שבהרצאה הזאת הוא טוען שהחיסון יכול לגרום למוות מספר חודשים אחרי שלוקחים אותו, לדבריו לפי המדענים של פייזר. כמובן שבדקנו את זה עם מיטב המומחים, ומדובר בפייק ניוז, כי החיסון הזה נבדק ונמצא שהוא בטוח לחלוטין, ואין שום תופעות לוואי יוצא דופן, כפי שהרב מנסה לרמוז, אבל זה לא מנע מאורנה בנאי, לצורך העניין, להגיד ביום שבת, שהיא סומכת על הדברים שהרב אומר בהקשר של הקורונה, וזה פשוט חבל, כי אם כבר יש אנשים שמקשיבים לרב הזה ומקשיבים לחסידיו, אז אולי כדאי באמת להעביר שבהקשר של הקורונה והחיסונים, הרב פשוט אומר דברים שהם לא נכונים. אז תסביר לי את הדבר הזה, הזכרת את אורנה בנאי, רעיון של ה... עוד רעיון אתמול עם הרב עצמו, אתמול או שלשום היה רעיון איתו, אתה יודע, מצד אחד אני מרגישה שבתקשורת הישראלית, בקריצה אומרים לאנשים, או שאומרים לאנשים לכו להתחסן, ובקריצה אומרים להם, רגע, רגע, אבל יש לנו פה רעיון עם הרב, יש לנו פה רעיון עם עוד מפורסמת שמתנגדת לחיסונים, כלומר הנזק, גם של התקשורת שיש לה אחריות רבה, באמת, אין ספק בכלל בעניין הזה, ואני מרגישה... שומעים אותי? כן, כן, שומעים היטב. ואני מרגיש... אוקיי, אז... כן, סליחה, נתקע השידור, אני באמת אשלים את הנקודה הזאת. תראי, זה נכון חלקית מה שאת אומרת כאן, בגלל שבאמת, ואת צודקת לגמרי, יש איזה עניין של מסגור של הדברים. אם לצורך העניין, במשך שבועות אנחנו שומעים על כך שהמוטציות גורמות לחוסר יעילות של החיסון, ומביאים את מיטב המומחים שבאמת מזהירים אותנו מהדבר הזה, ורק אתמול אנחנו רואים שמרכזי החיסונים מתמעטים מאנשים, בעיקר צעירים, שאמורים ללכת להתחסן, אחרי זה אותם צעירים באים אליי ואומרים לי, רגע, אבל אמרו לנו שהחיסון לא יהיה נגד המוטציה, זה באמת משפיע, כי המסגור היה לא נכון. אני כבר לפני חודש אמרתי שיש מחקר של פייזר יחד עם אוניברסיטת טקסס, שמראה שהחיסונים של פייזר יעילים מאוד גם נגד המוטציה הבריטית וגם נגד המוטציה הדרום אפריקאית. רק אתמול בערב התפרסם מחקר נוסף במגזין נייצ'ר, שקבע לאחר שלקחו דגימות מ-20 אנשים שהתחסנו בחיסון של פייזר, שהחיסון הזה יעיל מאוד ואפקטיבי נגד המוטציה הדרום אפריקאית המפחידה, שבהתחלה אמרו שיכול מאוד להיות שהיא תוביל לכך שהחיסון הזה לא יהיה יעיל. למה היום אנחנו לא שומעים יותר מדי שמדברים על המחקר הזה? באמת שאין לי מושג, אני ממש תוך שניות מהרגע ששמעתי על המחקר הזה, צייסתי את הדברים בטוויטר, וגם דעתי להגיד את זה לכל החברים שלי. אז תסביר לי את העניין הזה, למה באמת לא מפרסמים? שמי, יכול להיות שזה עניין של להתעדכן כמה שיותר מהר, אני באמת עם האצבע על הדופק כל הזמן, בגלל שזה נורא חשוב לי באופן אישי הנושא הזה, כי חשוב לי להחזיר את המשק למסלול ואת החיים לשגרה, ולחזור לחיים שפויים, וגם נורא חשוב לי מהאנשים שקרובים לי, בין אם מדובר באנשים בקבוצת סיכון, שיהיו גם מחוסנים, וגם שאנשים שמתראים איתם גם יהיו מחוסנים, כי אנחנו יודעים במחקרים נוספים, של כללית, של מכבי, של אוקספורד, שהחיסון הזה הוא לא רק מציל חיים, ומצמצם את כמות המאושפזים בבתי החולים, אלא הוא גם מונע הדבקה, והדברים האלה הם נתונים רשמיים, מדעיים, מתוקפים במחקרים. למה פחות מבליטים את הדברים האלה, ולמשל לא מדברים על המחקר האחרון של נייצ'ר, אני לא יודע, באמת שאני לא יודע למה, יכול מאוד להיות שזה בגלל שיש אנשי תקשורת שפחות מותקנים ממני על הדברים האלה. אתה עושה להם הנחות, בר, אתה עושה להם הנחות קצת, זו דעתי. תראי, אני מבין שיש איזשהו דיון לגבי הפוליטיזציה של החיסונים, אני מבין את זה, וגם יכול מאוד להיות שבהרבה אספקטים זה נכון, אבל כשמסתכלים באמת בצורה רוחבית על התמונה המלאה, אני באופן אישי מתעסק במדע, במחקר. אני הבנתי מהר מאוד שהחיסון הזה יכול לגרום לכך שאנחנו נצא מהמגפה הזאת, לפי כל הנתונים המדעיים. אותם מתנגדי חיסונים, באמת, שמייצרים קמפיין, ואפילו גייסו לזה קמפיינים של גיוס המונים, מבקשים כסף מהציבור כדי להפיץ את המסרים הלא נכונים שלהם, בעצם מובילים אותנו למצב שאם לא יתחסנו אנשים, אנחנו לא נצא לעולם מהמגפה הזאת. וזה נורא מוזר. כי מתנגדי החיסונים, לפי מה שאני ראיתי, לרוב הם גם מתנגדים לעטיית מסכות, לרוב הם גם אומרים שאין כאן שום דבר, וזה לא מגפה, וזה רק שפעת, זה בערך אותו מקבץ של אנשים, ובסופו של דבר, המסרים האלה שלהם גורמים לכך שהמגפה הזאת רק תישאר. תגיד, איזה תגובות אומרת, אתה... זאת אומרת, כל מי ש... כן. איזה תגובות אתה מקבל ברשת על כל מה, ש... מה, ש... כל מה שאתה מפיץ בשבועות האחרונים בנוגע לחיסונים? תראי, זה הרבה תגובות, מכאן ומכאן, הרבה אנשים באמת מתקשרים ושולחים לי הודעות על כך שבזכותי הם הלכו להתחסד, שאני עושה עבודת קודש, שזה באמת נורא חשוב, יישר כוח, וזה באמת תגובות שמחממות לי את הלב, כי אני באמת ראיתי שיש כאן איזשהו חלל שנוצר,
בטח בזירה התקשורתית, שלא יותר מדי מטופל, אבל כמובן שאחרי האייטם שעשינו על ההרצאה של הרבי יובל הכהן השירוב, אני קיבלתי לא מעט תגובות לא נעימות, גם מחסידים של הרב, שאמרו לי איך אתה מעז לתקוף אותו, והוא עזר להרבה מאוד אנשים וכו'. תראי, אני דיברתי עם שתי נשים שהלכו להיות מטופלות אצל הרב, אחת מהן היא אחותה של חולה אונקולוגית, והיא סיפרה לי שהרב המליץ לה שלא להסתמך על הרופאים ועל הטיפול הביולוגי שהיא קיבלה, ולהסתמך רק על דיאטת הביצים שהוא המליץ עליה. חצי שנה אחרי שהיא סיימה את הטיפול הזה עם הרב, היא נפטרה. וואו. אישה אחרת, שגם לה הוא המליץ, הגיעה לה ומדלקת חריפה, וגם לה הוא המליץ שלא ללכת לרופאים, הגיעה למצב של תזונה ואשפוז בבית חולים, והדלקת שלה רק החמירה. זאת אומרת, צריך פה להבדיל. אני בעד רפואה אלטרנטיבית ורפואה משלימה וכו', באמת שכל אחד יעשה מה שטוב לו לגוף, אבל לא יכול להיות שהדבר הזה יבוא במקום מחקר מדעי, במקום רופאים, במקום טיפול ביולוגי לחולה אונקולוגית. הדברים האלה צריכים לבוא ביחד, ובטח ובטח כאשר מדובר על מקרים שיכולים להסתיים חלילה וחס במוות או באשפוזים. כן. צריך קודם כל להקשיב למדע ולרופאים ולקדמה, ועוד הערה בסוגריים. כן, לסיום. יש, ראיתי שראש הממשלה פרסם ממש לפני כמה שעות סרטון נגד הפייק ניוז, וכל הכבוד שהוא עשה את זה. באמת כל הכבוד שהוא עשה את זה. כן, אבל בר, אתה יודע מה... פוליטיקאים צריכים... תראה, לא הזכרתי את נתניהו כל השיחה בינינו, אבל תראה, היחיד שמעלה סרטונים, לכו להתחסן, ותמונות, אפילו באינסטגרם, בסטורי שלו, היחיד שמעלה תמונות של אנשים מתחסנים, ואומר לציבור, לכו להתחסן, ולא אומר את זה באיזה אמירה רפה או באיזה רבע ציוט, זה ראש הממשלה נתניהו. אז אם אתה אומר את זה, אז איפה הפוליטיקאים? איפה תקשורת? צריך להיות פה התגייסות רצינית למען הדבר הזה, כדי להוציא את כולנו ממשבר הקורונה. מתחמי החיסונים עומדים ריקים, זה לא נתפס. זה באמת לא נתפס, ואני חושב שכדאי שאנשים יתחילו להבין את זה כמה שיותר מהר, ואני גם חושב שיש פוליטיקאים משמאל ומימין שמתחילים להבין את זה. אני גם, את הציוצים שלי משתפים לא רק מימין, אלא גם משמאל. כן. באמת יש אנשים שמבינים, כולל פוליטיקאים וחברי כנסת, שהדבר הזה הוא מציל חיים. כן. זה באמת מציל חיים. זה גם הכלי היחיד שיכול לסיים פה את המגפה בישראל. בר שמור, ערוץ 13 הצינור, לכו להתחסן. תודה, בר. תודה רבה. הוא צודק לגמרי, אגב, אני חייב להגיד לך משהו. משפט. שכשראש הממשלה דיבר בתקשורת, כן. היה כמובן פייק ניוז, אם את זוכרת, היה כתוב איזה כן, פייק ניוז. ובדיקת עובדות. בדיקת עובדות. כן. למה כשיש כל מיני כתבות של הרב אשרו ושל אורנה בנה וכל האלה, כן. שבכלל לא מוסמכים בדברים רפואיים, אני רוצה אותו דבר, בדיקת עובדות בצד אמת, שלהם, אמת. יש לזה fair enough. אמת. פרסומות, קצרות, חברים, מיד חוזרים, עוד עניינים. חזרנו, רוצים עכשיו לדבר על מתווה החינוך, או מה שמתגבש להיות מתווה החינוך. שלום לצופית, צופית, גולן. סגנית יושב ראש הנהגת ההורים הארצית. שלום, שלום, דיברנו בעבר. נכון. טוב, אז בוא נגיד רק, גובש מתווה חינוך, משרד הבריאות גיבש המלצות, זה ייבחן בקבינט הקורונה, כלומר, הכל כרגע בתור איזושהי תוכנית, בדיוק. הקבינט מחליט, לא צריך להגיד את זה לצופים. ברור. שהקבינט מתכנס פעם אחר פעם ומחליט, והיו כבר הפתעות לכאן ולכאן. כן. טוב, מה עמדתך בעניין? רק נגיד, חידוש פעילות מוסדות החינוך בגני הילדים עד כיתות ד' וכיתות י' א' י' ב' וי' ג' י' ד' במכללות טכנולוגיות. הלימודים התקיימו ביישובים מסיווג כתום, בציון 6.5 לכל היותר. שזה אומר שיש שם רוב מתחסנים, 70% מתחסנים. שבהם שיעור המחוסנים מגיל 50 ומעלה עומד על 70% ויותר. ובירוקות ובצהובות. כן. את מבסוטית, אני מבין מה המתווה הזה. כן ולא. כן, כי הוא אחראי הרבה יותר ממה שראינו עד היום, mm-hmm. ולא, כי שוב פעם שכחו פה חצי משכבות בית הספר. ילדי ה' עד י', אף אחד לא מדבר אבל עליהם. אבל הם יכולים להיות בבית. לא, הם לא יכולים. כיתה ה', אני יודע... מה, היא לא צריכה בייביסיטר? אתה יודע איזה סכנות יש לו עכשיו בבית? אתה יודע איזה כמות של אלימות, של פשעים באינטרנט, של אובדנות, של דיכאון, של בדידות, הילדים מדווחים עליהם? זה לא קשור לקורונה, אבל זה יכול לקרות גם אחרי הצהריים. לא, זה לא. הילדים האלה לא נמצאים בקבוצת החברים שלהם, בקבוצת השווים להם. אין מבוגרים שרואים אותם. האלימות בבתים הרבה יותר גבוהה עכשיו, בגלל כל הלחצים הכלכליים. אין פה אף אחד שרואה את הילדים האלה. הם הולכים לאיבוד, הם זועקים. יש לי ילד בכיתה זין. מה לעשות? יש לנו מגפה, מה לעשות? אבל ערים ירוקות וצהובות,
אין הבדל בתחלואה, ראינו את זה לכל אורך השנה, מתחילת שנה, אין הבדל. אז יפתחו את מערכת החינוך? לא את כולה. לא משנה, רגע, רגע, חברים. גם בעבר ראינו שהצהוב והירוק, תוך כמה ימים יכול לשנות לאדום. אז אנחנו אמרנו משהו אחר? אנחנו אמרנו לא להכניס תלמידים וצוות מערים אדומות וכתומות שלא עומדים בקריטריונים, לתוך מוסדות חינוך ירוקים וצהובים. אמרנו, להפך, שימו גבול. שימו את הגבול הזה, תלמדו את הילדים האלה בבית, תתנו להם מענה. אל תערבבו, אל תייצרו את הבלגן הזה שתוך 5 דקות כולנו נמצאים עוד פעם בתוך... אבל כל מה שפתחו מערכת חינוך, כל פעם מיד אחרי זה... כי כל פעם פתחו בהכל. מה זה בהכל? אז עכשיו אומרים לך, לא פותחים בהכל, וגם מזה את לא מסורתית. לא, פתחו בגנים ואלף דלת, גם באדום, גם בכתום, לא משנה מה רמת התחלואה שהייתה ביישוב, פתחו. אבל מאוד אין לך, זה לא הצביע. תגידי, את לא חוששת שדווקא הילדים החלשים, אלה שבערים האדומות, דווקא אלה ייפגעו? את יודעת, עכשיו, אז עכשיו, את אומרת ככה, יש אופציה של סגר עוד כמה ימים, לא לשלוח אותם לבית ספר, ואז כולם יחזרו? או נשלח את הערים שיכולות, ככה שהצליחו לצאת מהקורונה? אנחנו לא קובעים מתי חוזרים. זה הדבר הכי בסיסי והכי... אנחנו לא. אנחנו לא משרד הבריאות, אני לא מתיימרת להחליף את דוקטור שרון אלרואי פרייס. מבחינתי הם האוטוריטה... לא משנה, אתם מייצרים איזושהי מחאה, זה זכותכם. אבל זה בסדר, אבל הם הסמכות של מתי לחזור. אנחנו גם אמרנו לה את זה, תגידי לנו עוד שבוע, אנחנו נחכה עוד שבוע. את האוטוריטה, אנחנו לא אוטוריטה. לא יודעים. למה לא לחכות עוד קצת? זה לא אנחנו. ההחלטה על מתי חוזרים היא לא שלנו. אבל לא יודעים. בסדר. לא יודעים מה יהיה מקדם ההדבקה עוד יומיים. נכון, לא יודעים. אנחנו חיים בניסוי וטעייה לצערי. נכון, וזה בסדר שכל יומיים שלושה עושים הערכת מצב. אז מה, אז תסביר לי את הדרישה. אבל הדרישה שלנו היא אומרת לא לעשות את אותו הדבר כמו שעשינו קודם. פעם שעשינו פעם קודמות, פתחנו ערים אדומות, ירוקות, כתומות, צהובות, לא משנה מה המודל שהיה שם, ערבבנו את הכל עם כולם מהכל, והתפלנו שנהיה קרחנה. לא. מה שאנחנו אומרים זה, תיקחו את הערים שכן מצליחות לשמור, וזה גם ערים של פריפריה מצליחות לשמור. ואנחנו אומרים, גם להורים יהיה תמריץ. יהיה תמריץ, כי אם אני יודעת שאני שומרת, ואחרי צהריים, הילדים שלי לא הולכים לפגוש 20 ילדים בפארק, ואני לא נפגשת עם 30 בני משפחה בסתר אחר הצהריים או בערב שבת, ולא עושים מסיבות, ולא עושים ימי הולדת, ולא עושים, יהיה לי תמריץ, כי בתי הספר שלי ייפתחו. אבל צופית, זה נשמע נורא אוטופי כשמדברת על זה. אנחנו חיים בחברה הישראלית, אוקיי? החברה הישראלית, מודל הרמזור שניסו לעשות אותו, קרס תוך 3 ימים. הוא קרס כי מבחינה פוליטית לא עשו אותו. אז למה שעכשיו זה יעבוד? כי צריך להפסיק להסתכל על הדברים פוליטית. אם יש עיר שלא מסוגלת לפתוח, כמו בבני ברק, שיש לנו בעיה של תחלואה גדולה, אז בכולם סוגרים. אגב, מקדם ההדבקה בחברה החרדית הוא הנמוך ביותר בארץ, אבל... לא משנה, אבל יש שם התחלואה הכי גבוהה. תקשיבי, אנחנו בודקים, יש לנו את הגרפים של התחלואה היומית שמתפרסמים. מעל 50% מהתחלואה היא במגזר החרדי. זה נתונים מספרים, זה נתונים שאפשר להתווכח איתם. עכשיו, אני אומרת, איפה שצריך לסגור, תסגרו, איפה שלא צריך, תפתחו. זאת אומרת שרחוב אחד בבני ברק לא ייפתח. זה לא רחוב, זה שכונות. כן. מה זה שכונות? הרי מכירה בני ברק ורמת גן, זה רחוב אחד רמת גן, רחוב אחד בני ברק. אז אם הסתכלתם יותר עמוק לתוך המתווה, מדברים גם על בערים מאוד גדולות, להסתכל לפי שכונות, כי בירושלים, מה לעשות? הרובעים של ירושלים קצת שונים אחד מהשני. אני פשוט אומר לך שהמצב כרגע של החינוך, כל פעם שפתחו את מערכת החינוך, תוך שנייה הכל יהיה בלגן, כי זה כמו גל אחרי גל אחרי גל. פותחים את זה, אחרי יומיים מלא לחצים. זה לא נכון. שזה גם, את יודעת, הלחצים שמופעלים, זה לחצים שהם... בסדר, אבל כשמסתכלים על הגרף של מתי פתחנו את החינוך, צריך לשים לגרף הזה עוד כמה נקודות, וזה מתי פתחנו את המסחר, ומתי פתחנו את הקניונים, ומתי פתחנו. לא, מה שאנחנו באים... תגידי, שר החינוך, שר החינוך בקשר איתכם? כן. יש את המספר טלפון שלו, אני תביא עלינו. למרץ, מרץ נתנו את המספר טלפון. יש לנו קשר איתו, יש לנו קשר עם משרד הבריאות. ומה אתם שומעים במקומות האלה, במשרד החינוך ובמשרד הבריאות? אנחנו שומעים שמנסים, אבל זה לא מספיק. המנסים זה לא מספיק. הילדים האלה, ילדי זין עד יוד, היו 16 יום מתחילת השנה בבית, מדברים על הדבקה המונית שם, הם ישרדו את זה. אני שרדתי ילדות יותר קשה. תקשיבי, הם לא ישרדו את זה. בואו נפקח סבא, כאילו, זה לא... הם לא ישרדו את זה. בילדות שלי, אמרנו את זה בהפסקת פרסומות, התפוצצו אוטובוסים ברחובות, וסבא. גם בילדות שלי, וזה לא... ולא נשארנו כל כך הרבה בבית, לא נכון. לא נשארנו. אז אתה יודעת מה, אולי אפשר למצוא פתרון שהוא יותר, נגיד, למה לעשות כיתות הומוגניות בטבע, נגיד? לקחת את האנשים, אבל למה, אתם הנהגת זה הורים. זה לא מתאפשר בכל מקום, דובוב, צריך להגיד את זה. אין בעיה, צריך להגיד את זה. אבל המצב הנוכחי הוא גם אותו. כשאני חושבת על מבנה חינוך, אני קודם כל חושבת על החלשים בחינוך. גם אנחנו. ואתה יודע. אז לא אמרנו, תחזירו אותם 5 ימים מלאים. תחזירו אותם היברידית, ליומיים, תקטינו, אפילו אמרנו להם, במקום קבוצות של 20, תקטינו ל-10, תמצאו, תלמדו במשמרות, חלק ילמדו 3 שעות בבוקר, חלק 3 שעות. יש דרך, יש 1001 פתרונות שלא משאירים את הילדים לגמרי נטושים בבית, כי יש לנו כבר 50% נטישה. תגידי, את לא חוששת ש... מורים לא מחוסנים, אגב, אתם בעד שיחסנו כל המורים? אני, זו סוגיה שאני לא מביאה עליה את העמדה, אני חוסנתי, התחסנתי כבר
מספיק זמן מהחיסון השני, אבל אני חושבת שכל אחד עושה פה את הבחירות שלו, בהתאם לשיקולים שלו, מה שנכון לו, למשפחה שלו. מה זה מה שנכון לו? עכשיו אני רוצה, תראי... אני לא יכולה להגיד לבן אדם, תעשה משהו כשאני לא יודעת איך זה יכול להשפיע עליו. אבל זה ישפיע עליי, זה ישפיע על... הרי המורה הוא גם, שאת אמרת מקודם שהוא עובר רק בין שלוש כיתות, נגיד שזה יקרה, לא, זה קורה. זה המצווה הקיים. אני מכירה נתונים אחרים. בסדר, אז המורה עובר, ואם המורה לא מחוסן, שהוא הראשון שצריך להתחסן, אז שלא יחזור לבית ספר. את אומרת לו שכל אחד עושה מה שבא לו. אני אומרת שלי אין את הסמכות כהורה לבוא ולהגיד למורה מה לעשות. אני חושבת שזה נכון שאנשים יתחסנו בהקשר לאייטם הקודם שלכם. כן, סגנית יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, הורים בדרך כלל רוב הזמן אומרים למורים מה לעשות. אנחנו משתדלים מאוד שלא להגיד להם מה לעשות, אנחנו משתדלים לעבוד ביחד איתם. אני חייב להתייחס, תראה, מתייחסים למתווה וכולי וכולי, תמיד יש פרצות במתווים האלה, תמיד יהיו מעברים כאלה ואחרים, הבעיה שהפרצות האלה, הפרצות האלה בסוף יביאו להדבקה, מספיק אחד שעושה מהלך זה, גן שלם נדבק, כיתה שלמה נדבקת. גם במסיבות הפיראטיות ובעוד דברים אחרים שכל הזמן... כן, אבל יש הבדל בין דברים פיראטיים לבין דברים שאנחנו מכשירים. אנחנו לא... ולכן אני אומרת, מבחינתך שמערכת החינוך תהיה סגורה גם עוד שבועיים? מבחינתי, אם זה מה שמשרד הבריאות חושב שנכון שיקרה, זה מה שצריך שיקרה. אני לא אומרת למשרד הבריאות, תפתח. אין לי שום יכולת, אין לי כלים למדידה, אין לי שום יכולת מחקרית לבוא ולהגיד למשרד הבריאות מה לעשות. אנחנו גם אמרנו את זה בפגישה עם דוקטור שרון אלרועי פרייס. את תגידי מתי. כל מה שאנחנו באים ואומרים, זה לפני שאת פותחת מסחר וקניונים ונותנת לכל עם ישראל לחגוג. כי כמו שהיא תמיד אמרה, כל פעם שיש יותר התקשרויות, אז יש יותר עלייה. אנחנו אומרים לה, קודם כל החינוך. תפתחי בביטחון, תפתחי באחריות, בערים ירוקות, בערים צהובות, בצורה בטוחה. אמרנו גם, תשלבו את מגן חינוך. יש היום. יש היום יכולת לבדוק. אבל הווריאנט הבריטי הרי פוגע הרבה יותר בילדים. אבל אפשר לבדוק. יש היום. מה זה לבדוק? בדקנו שהווריאנט הבריטי... אפשר לבדוק את ילדי בתי הספר פעם בשבוע. ואז אתה קוטע את שרשראות ההדבקה, גם בלי סימפטומים, הרבה יותר מהר. תפנו לשם, משאבי בדיקות. יש דרך. תמצאו דרך. לא אמרנו איך, אמרנו תמצאו דרך. אוקיי, צופית גולן, סגנית יושב ראש הנהגת ההורים הארצית. תודה רבה רבה שהגעת אלינו לאולפן. אורי זקי, אנחנו איתך. יושב ראש הנהלת מרצ, שלום. היי ערה, שלום את צופית ול... ולדובוב, יונתן דובוב. מה העניינים? אורי, מה העמדה שלכם? ראיתי קמפיין היום, תכף נראה אותו על המסך, נגד שר החינוך. איך אתם מסתכלים על כל עניין החינוך? אני, קודם כל, אני באמת מעריך את מה שצופית אמרה. אני חושב שזה משקף הכי טוב את, באמת, האנדרלמוסיה המוחלטת שיש בכל הנוגע לטיפול בחינוך. אין מתווה ברור, אין ניצול של משאבי הטבע, כלומר ימי החום שיש בישראל. תראי מה קורה עכשיו, אני עם חולצה קצרה. לא יכולנו ללמוד בחוץ עכשיו בקפסולות יותר קטנות. די, אל תגיד לי שהממשלה שמה גם במזג האוויר. יש פה שר חינוך שהוא עדיין חושב שהוא מפקד אוגדה בצבא, הוא מתייחס למערכת החינוך, ואגב, גם מפקד אוגדה כושל. מכיוון שאם לפחות היה... תגיד, אורי, מה אתם רוצים? לחלק עכשיו ציונים לשר החינוך? ראינו, אגב, את הכרזה המאוד תוקפנית שלכם. מה אתם רוצים? יש מגפה, סגרו את מערכת החינוך. תסביר לי מה אתם רוצים, מה אתם מציעים? אני חושב שאת לא... את וחלק מהאנשים לא מבינים. הקורונה היא לא איזה אירוע חולף. היא אירוע שאנחנו הולכים לחיות איתו הרבה מאוד זמן. עם כל הכבוד לחיסונים, ואני מסכים עם צופית, צריך להתחסן. אגב, אני, בניגוד אליה, חושב שצריך לחייב מורים או להתחסן או להיבדק, וגם תלמידים מגיל 16 ומעלה, והלוואי וגם יורידו, חייבים להתחסן. כן. אבל זה עדיין לא יפתור את המגפה כל כך מהר, ולא ייתכן שלא תהיה מערכת חינוך שנה שלמה. תלמידי כיתות י' לא למדו שנה שלמה, לא הגיעו לבית הספר שנה שלמה. אוקיי, בסדר. תסלח לי שאני לא מתרגשת, ותסלח לי צופית שאני לא מתרגשת שהם לא למדו שנה שלמה. יש כאן מגפה להתמודד איתה. יש כאן אנשים מתים בגלל המגפה הזאת. נערים מדביקים את סבא וסבתא. יערה. בבקשה. זה בדיוק מה שאין פה. אין פה התמודדות. לסגור את העסק זה תמיד הכי קל. ואני מאלה מהקפדנים שבקפדנים, תאמיני לי. אבל אין ברירה, צריך לסגל מערכת חיים שחיה לצד הקורונה. מערכת החינוך, אנחנו צריכים להתחיל, כל מי שהוא איננו חרדי, צריך להתייחס למערכת החינוך כמו שהחרדים מתייחס לחינוך שלהם, לחינוך התורני. החינוך הוא בנפשנו. אל תכניל את כל החרדים, רובם של החרדים בבית...
רובם של החרדים, אורי, אני מבקשת ממך, שר החינוך ומישהו ממונה, אורי, אני מבקש ממך לא להכליל את כל החרדים, תאמין לי שמאוד קשה להם, יש ילדים חרדים, את לא מקשיבה להם, כל כך בפוזיציה, לא, לא, שום פוזיציה, שום פוזיציה, שום פוזיציה, אני, הרב, אבל לא הקשבת לי, את מתנגדת על מה שלא אמרתי, אמרתי שהגיע הזמן שכל עם ישראל יתייחס לחינוך שלו כמו שהחרדים מתייחסים לחינוך התורני של עצמם. ואני שמעתי את זה, ואני אומרת לך שרוב החברה החרדית בבית. מה לעשות? רוב החברה החרדית בבית. עושים שיחות ועידה עם המורים שלהם. גם מי שלא בבית וגם מי שכן בבית, רואים את תלמוד התורה כערך עליון. החינוך של החילונים, של הדתיים הלאומיים, של הערבים, בוא נתקדם, יש לי שאלה. הוא חשוב בדיוק כמו תלמוד התורה לנו, כך הוא צריך להיות. מה אתם מציעים, אורי? מה אתם מציעים? אנחנו קודם כל חושבים שמי שאחראי על הפרסה הזאת צריך ללכת הביתה, זה קודם כל שר החינוך, כרגע, עוד לפני הבחירות, תאמיני לי, זה גם יעשה טוב לנתניהו. טוב, נו, אבל מה אתם מציעים? אנחנו דורשים שתהיה פה תוכנית, אני לא מאמין שנתניהו מסוגל לעשות את זה, לכן זה צריכה להיות הממשלה הבאה בעוד חודש וחצי, תוכנית להפעלת מערכת החינוך לצד הקורונה, זה אומר להשתמש בעובדה שיש בישראל מזג אוויר מצוין, שיכול להתאים לקפסולות הרבה יותר קטנות, ללמידה בחוץ, להשמשת מבני ציבור אחרים שאינם בתי ספר, גם ללימודים, לימודים במשמרות, אוהלים, כל הדברים האלה צריכים לקרות כמה שיותר מהר. הממשלה הזאת אין לנו ציפיות ממנה, לנו גם כשאנחנו, אורי, יש לי שאלה, בבקשה, דובוב. אני לא יודע, אלן אורי, מה המצב? תקשיב, אני מסתכל על זה ככה, אולי מרץ עד עכשיו נשאו את הדגל המדיני כל כך בגאון, ומסתבר אולי ששתי מנות שתי עמים פחות מדבר על חברה הישראלית, אז עברתם בעצם לנושא החינוך, אולי זה בעצם מה שיציל אתכם מאחוז החסימה? יונתן, כל ראשי מרץ שנשאו בתפקידי שר, היו שר החינוך, שולמית אלוני, שרת חינוך מדהימה, אמנון רובינשטיין שהקים את המכללות בישראל, וכמובן יוסי שריד, ש... כל ראשי הערים אמרו עליו שהוא ראש העיר... שולמית אלוני הייתה מתנהלת אחרת מיואב גלנט בתקופת מגפה? היא הייתה פותחת את הכל ו... בתקופת מגפה, כשהיא לא מנוהלת, וכששר החינוך מפקיר את תלמידי ישראל, ואין להם חינוך במשך שנה שלמה... אורי, חוץ מזה שהוא... במרץ יש גם מסורת, גם תוכניות איך לנהל אורי, חינוך. אורי, אתה רק אומר שהוא מפקיר את מערכת החינוך. אתה רק אומר שהוא מפקיר את מערכת החינוך. הרעיונות שאתה מציע, סליחה שאני אומרת לך, זה לא ישים. יש פה מגפה שמשתוללת. זה לא ישים. זה לא ישים. כי ברגע שאתה פותח את מערכת החינוך, גם אם אתה עושה את זה בטבע או באוהלים, כמו שאתה אומר, בסופו של דבר יש פה סכנת הדבקה. מה לעשות? כשמערכת החינוך נפתחת, גם ההורים יוצאים החוצה, וגם הכל משתנה. זה משנה את כל החברה הישראלית. אין מה לעשות? מה זה אין מה לעשות? יש פה מגפה. שבשנתיים שלוש הקרובות, אנשים לא ילמדו. לא דיברתי על שנתיים שלוש. דיברתי על להאיץ את קצב החיסונים. אז חייבת איזה מין תחושה שהיא לא נכונה, היא לא מבוססת, שהחיסונים יביאו לסוף המגפה עוד חודש. זה לא הולך לקרות. זה פשוט לא הולך לקרות, את צערי הרב. תשמע, החיסונים עושים את שלהם. אנחנו, ברגע שאנשים התחסנו, ובסגרים זה בסופו של דבר הדבר שהכי הוכיח את עצמו בכל העולם, וראינו מה קרה, כל הזמן אוהבים לדבר על ניו זילנד ואוסטרליה, זה בדיוק מה שקרה באוסטרליה וניו זילנד, היו מקרים בודדים. כולל לא באוסטרליה, מערכת החינוך לא הושבתה לכל כך הרבה זמן. באוסטרליה הושבתה מערכת החינוך. באוסטרליה הושבתה מערכת החינוך. לא לכל כך הרבה זמן כמו מדינת ישראל, לא, זה פשוט לא נכון, אין אף מקום, אין לזה אף ברע. ההשבטה הכללית, אגב, אחת מהמערכות היחידות שמושבטות, זו מערכת החינוך שאיננה חרדית. הרבה מאוד סקטורים אחרים כן פעילים. זה נראה לי יותר מקום שלכם לתקוף את החרדים, מאשר באמת להביא איזשהו מצע הגיוני לגבי החינוך. אני אומר לך, בוא נאמץ את הגישה של החרדים. נו, באמת, אורי. אני אומר לך להפך, בוא, אל תכניס לי מילים לפה, יונתן. לא, אתה מדבר על זה, אתה כל מיני לוקח את החרדים כדוגמה. אבל החרדים, אני מצדיע להם. זה כבר אמירה, זה אני רוצה לה... החינוך התורני למען תלמידי הישיבות. אני מצדיע להם, כי הם מבינים שהחינוך זה הדבר הכי חשוב. אין שום סיבה שחילונים, הממלכתי דתי, המערכת הערבית, תתנהג אחרת. אנחנו צריכים להילחם על החינוך, כמו שהחרדים נלחמים על תלמוד התורה. טוב. זה הכל, זה מה שאני אומר ללמוד מהחרדים. אורי זקי, תודה רבה שהיית איתנו, תודה על הדברים. תודה לכם. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. טוב, חזרנו, בואו מדבר קצת כלכלה, דודו הולצמן, שלום, שלום. שלום וברכה, יערה, מה שלומך? מה נשמע? אתה יודע, תבוא פעם הבאה לאולפן, שב איתנו. תשמע, אני רוצה לדבר איתך על דוח משרד האוצר,
אבל אני לא יכולה לא לשאול אותך על הביטקוין ועל טסלה. תשמעי, אני כבר חוזר את זה אצלכם כבר, כמו, את יודעת, כמו שעון מקולקל במשך מספר שנים. כן. ואני אומר דבר אחד, חבר'ה, אתם צריכים להיות בעולם הזה. בלי המלצות, בלי המלצות. זאת אומרת, אנחנו לא ממליצים, אבל אנחנו רק מספרים, כן. לא, לא, אבל אני אומר את דעתי המקצועית. זאת אומרת, אני אתמול דווקא שחררו שני חומרי נפץ, התנגשו ביחד, אחד, שטסלה רכשה $1.5 מיליארד ביטקוין, בחשבון החברה, ושניים, כל מי שרוצה לרכוש היום רכב מסוג טסלה, יכול לעשות זה באמצעי התשלום שנקרא ביטקוין. כלומר, במקום לשלם בדולרים, בשקלים, ביורו, אפשר יהיה לשלם במטבע הווירטואלי שנקרא ביטקוין. עכשיו, אילון מאסק נתן לנו רמז לפני שבוע, נראה לי שגם דיברנו על זה, נתן לנו רמז בטוויטר שלו, שינה בביו שלו את שם את הביטקוין, נתן רמז. זה קפץ באותו, בזמנו זה קפץ, אבל לא קפץ משמעותית, ידעתי זה היה לפני שבועיים כבר. זה לא קפץ משמעותית. הוא קפץ משמעותית ונסוג. הוא קפץ משמעותית, נסוג, עכשיו הוא מחזיק, פשוט מחזיק וממשיך להתחזק, אנחנו כבר ראינו אותו היום, $48,000 למטבע. עכשיו בדקתי לפני השידור משהו כמו 46, אולי מתקרב ל-47, אבל זה התחום, וצריך להגיד, הוא הגיע כבר ל-30 ומשהו, כלומר, כן הייתה לו ירידה ועוד פעם קפיצה. תשמע, דודו, אני קשה לי עם הביטקוין עדיין, אני אומרת לך את זה כל הזמן, אבל אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הדבר הזה, זה מרתק, זה מרתק, איך השוק הולך להשתנות. יערה מחכה ומחכה, בסוף אתה יודע, את המחיר אני, עולה, לא כולם כן, מחכים כן, לפה. כן, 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 אני וואי. עדיין יש לי תיאוריה. היא לא היחידה שמחכה, אני חושב שעוד הרבה מאוד אנשים קשה להם להבין את זה, כן. קשה להם להבין שהעולם משתנה לנגד עינינו, כמו שהעולם משתנה לנגד עינינו בהרבה תחומים. אני לא צריך לספר לכם, אתם יודעים כיצד העולם היום משתנה כערף עין, ואני חושב שהמשפט שמלווה אותי החל מתחילת שנת 2020, זה המציאות תעלה על כל דמיון, והיא עולה על כל דמיון כל פעם מחדש. אתה יודע, שוק האופנה להערכתי בישראל הולך לעבור שינוי באמת קריטי. אני רואה מה קורה בתקופת הקורונה עם הזמנות מחול, הבא בתור זה שוק האופנה בישראל. אפרופו ביטקוין ודברים שקורים, שים לב לשוק האופנה. הולך להיות שינוי באמת משמעותי. אבל בוא נתקדם. טוב, דוח משרד האוצר, תשמע, הנתון שהכי הפתיע אותי, הוצאות השכר של עובדי המגזר הציבורי, זה חצי מתקציב המדינה. למה את נוגעת רק בזה? אולי נלך לנקודה, למוקש הכי גדול. נו. למקום שראש הממשלה לא רוצה לתת הנתונים. נכון. שהוא משרד הביטחון. משרד הביטחון, זאת הבעיה הגדולה ביותר. הפנסיה התקציבית, עלות השכר, הגידול בשכר כל הזמן, יש כאן בעיה קשה מאוד, ולכן אנחנו רואים כל הזמן את הדרישה של משרד הביטחון, שר הביטחון לא משנה באיזה קדנציה, כל הזמן מבקשים כסף עוד מהאוצר, כאשר בעצם הקופה היא מאוד מאוד מדוללת. כן, אבל גידלנו פה מפלצת, דודו, צריך להגיד, המגזר הציבורי זה פשוט מפלצת ששואבת. דיבר נתניהו על האיש הרזה והאיש השמן, והמשכנו לגדל את המפלצת הזאת. אפרופו, אמרת שר האוצר, הוא כן רצה לגעת בפנסיות התקציביות לפני כמה חודשים, ומהר מאוד הורידו אותו מהעניין הזה. אבל איפה הוא נעלם? מהר מאוד זה ירד. איפה הוא נעלם? הוא נפגש עם כל מיני אנשים מאוד חזקים במשק, כן. כופפו אותו כמו, לא רוצה להגיד כמו מה, כן. ומצד שני, אפילו שהוא בא ואמר, אנחנו, נבחרי הציבור, נקצץ 10% או קצת יותר בשכר שלנו למשך תקופה, גם את זה הוא לא עשה. כן. זאת אומרת, הוא לא עשה שום דבר. לדבר זה הדבר הכי קל בעולם. מה אתה מציע לעשות, דודו? המגזר הציבורי בשנת 2020 לא נפגע כהוא זה, כלום, שום דבר. כן. כאשר אנחנו רואים שיש לנו מיליון מובטלים, כאשר אנחנו רואים שעסקים נסגרים, כאשר אנחנו רואים שאנשים דוח העוני, כאשר אנחנו רואים, המגזר הציבורי נהפוך הוא, לא נפגע, לא צומצם, רק ממשיך הלאה, על חשבון משלם המסים. אגב, הנתונים של ה-OECD, שאנחנו יותר 5% יותר מאשר כל שאר המדינות, אתה רואה משהו דווקא שאפשר כן לשנות בתוך התקציב הזה, להוריד הוצאות שכר, או פנסיות תקציביות לשלול בדיעבד? לא, אני לא אומר לשלול את הפנסיה התקציבית, אני בא ואני אומר, היות ואנחנו מדברים על גירעון עצום בתקציב, היות ואנחנו עכשיו נמצאים במערכת בחירות, ו-
ואנחנו, תהיה לנו ממשלה חדשה בפרק זמן של כחצי שנה, אני מצפה מהם שדבר ראשון שיעשו, יטפלו בעניין התקציב, בעניין הפנסיה התקציבית, ובעניין השכר במגזר הציבורי. אבל היות והקבוצות הכי חזקות במשק נמצאות בתוך מרכז הליכוד, והן אלו שבעצם קובעות מי יהיה חבר כנסת ומי לא, לכן לפי הסיסטם קשה לי לראות את העסק הזה משתנה, אלא אם באמת ישראל תגיע למקום קשה מאוד, בעייתי מאוד, וכמובן מה שהכי יזרז את זה בעולם, זה הורדת דירוג של מדינת ישראל בידי הגופים המדרגים בעולם. ברגע שזה יקרה, אני חושב שלא תהיה ברירה, לא משנה מי יהיה שר האוצר, לא משנה מי יהיה ראש הממשלה, אני חושב שאנחנו נראה רגע, שינוי מהותי. רגע, אתה רוצה להגיד לי שהמגזר הציבורי השמן יכול להיות אחד הגורמים להורדת דירוג האשראי של מדינת ישראל? או שאני הבנתי לא נכון את הדברים? לא, אני אומר שברגע שהגירעון של מדינת ישראל ילך ויאמיר, למה? כי הכלכלה בעולם היא בעייתית היום. כן. אנחנו לא כל כך מהר יוצאים מהסגר, אנחנו לא כל כך מהר חוזרים לפעילות, המשק לא יחזור כל כך מהר לפעילות, גם הכלכלה בעולם. ברגע שאנחנו נצטרך להדפיס, מה עושה בנק ישראל? בנק ישראל במשך החודש האחרון הולך ורוכש דולרי כפי שהוא רכש בעבר. מה זה רכישת דולרים? זה בדיוק הדפסה של כסף, הדפסה של שקלים, אוקיי? הוא מגייס אותם דרך איגרות חוב קצרות מסוג מקם, שזה המכשיר שיש בידו, ובכסף הזה שהוא מקבל, הוא קונה דולרים. כן. זה הדפסה פר אקסלנס של כסף, וכאשר אנחנו נראה שהגירעון ילך ויגדל כאחוז מהתוצאה, המספרים יגדלו, אני חושב שגם מדינת ישראל בסופו של דבר הכלכלה החזקה שביבי התפאר בה בשנים האחרונות, גם בה אנחנו מתחילים לראות סדקים, ויכול להיות שהסדקים האלו יגיעו למצב של קרעים גדולים מאוד. תשמע, אני לא יודעת מי יהיה שר האוצר האמיץ שיגע בדבר הזה, אבל זה כל כך הכרחי, דיברנו על זה כל כך הרבה במשבר הקורונה, זה פשוט לא נתפס. זה, עוד פעם, נגיד, חצי מתקציב המדינה זה הוצאות השכר של המגזר הציבורי. מדהים, מדהים, זה נתון מדהים. כן, אבל אני רוצה רק להתייחסו דבר אחד, כי אני חושב שאנחנו נמצאים דווקא בתקופת בחירות. כן. אני חושב שיש אחד שרץ על טיקט שנקרא כלכלה. נכון, המפלגה הכלכלית. המפלגה הכלכלית של פרופסור ירון זליכה, תלמידו של בנימין נתניהו, להזכיר לכולם. נכון. בא פרופסור זליכה, ובעצם אומר, אני מסוגל לעשות, אני מסוגל להוריד, אני מסוגל קצץ, אני מסוגל ככה ואני מסוגל ככה. אז אני אומר לך, ליושבים באולפן ולצופים בנו בבית, הוא לא מסוגל לעשות שום דבר. הכל פופוליזם, הוא לא יכול לעשות שום דבר. צריך שינוי פרופסור. מהיסוד. זה לא יקרה כרגע, אני חושב רק שמדינת ישראל תיכנס לבעיה מצוקתית, אם וכאשר, אז אנחנו נתחיל לראות. דודו אולצמן, תודה רבה, יועץ כלכלי, תודה רבה רבה רבה. המשך יום נעים. ממש גישה מרקסיסטית, אני לא הוא הגיע, עד שלא נגיע למהפכה אני פה. אני לא משתחררת מהנתון הזה, זה פשוט, אני... אז בית, רוצה לשמוע נתון יותר מצחיק? כן. 90, כשני שליש ממשרדי הממשלה נמצאים בכל זמן נתון בסכסוך עבודה. רשות המיסים 95%, ראיתי את זה עכשיו, וכאילו זה נתפוק לגמרי, איך זה הגיוני אפילו? אתה יודע כמה אני שומעת על אירועים שקורים, למשל, אפילו ניקח את הסיפור של גיא ניר, שאמר להם, אני רוצה לעבוד, כן, הוא קצין במשטרה, אני רוצה לעבוד. עשו, היה לו שם סכסוך עבודה, 5 שנים יושב בבית, קיבל שכר. מה אכפת להם, מה זה יוצא מהכיס של אבא שלהם? לא, זה מהכיס שלנו, הכל טוב. עידן רצבי, שלום! מה המצב? פינת פוליטוק. תכיר, דובוב, זה הפינת שוס, זה המנכ"ל של התוכנית. אהבתי שתוך כדי שידור. יפה, יפה מה שקורה פה. בקיצור, פינת הפוליטוק, מה שקורה בטיק טוק ובסטוריז של הפוליטיקאים, איך היה, מה קורה, מה המצב? בסדר, ברוך, שלומי טוב. שלומי טוב, שלומי טוב, שלומי טוב, שלומי טוב. כן, השבוע היה מגניב בסטורי, היו כמה דברים. קודם כל, אני חייב להגיד לכם שאיבדנו את גדול מנהיגי הישראלים. רון חולדאי, ואיתו טבעו במצולות כל הסטוריז הדבילים שלו. ואני אומר לעצמי, חבל, יכלו,
בוגי ושלח, להקים מפלגה, אחלה מפלגה שאתה הסתלבט עליה, נכון? אחלה. עכשיו, אני, תביני, זה נפל הקרם ביום בעיר כל הפרישות האלה, אני מסתכל, פרש, פרש, אימאלי, זה הקרה, פרש, פרש, אה, יש את הבח שמולד, גנץ נשאר, הכל בסדר, הפינה, הכל טוב איתה. כן. עכשיו, אני אומר לעצמי, רגע. יו, זה ממש, שמה, לא, זה ממש פגיעה, אתה יודע, זה, גם חולדה, גם... אבל, אבל מצד שני, אני בקטע שטוב שהוא פרש. כל אחד צריך לעשות את משהו הכי טוב. במקרה שחולדה, זה לדפוק כנסות, את התושבים שלו. זה הדבר שהוא הכי טוב. נכון. גם בוגי איש כל כך מעניין. וואי, איך אני רואה את זה בטיקטוק? הוא היה מעניין בטיקטוק, אגב? כן, יש לו 5 צפיות. האמת שלו, האמת שלו. אני מנסה בנרות למצוא משהו על בוגי, אין כלום. אני חייב לשאול משהו על טיקטוק, באמת, אתה יודע, זה מקום שחבר'ה צעירים, מגניבים, זה לא כל כך מקום של פוליטיקאים, לא חוץ שלו, מסמך. זה הלך ועלה, עידן יספר לך. חוץ מביבי, שיעור הצעירים. לא, יותר פוליטיקאים שם, חוץ מזה, מה? לא, אבל פוליטיקאים מהרעו ואין להם את הדבר. קודם כל אני בטיקטוק, בוא נתחיל מזה. אבל בטיקטוק? אז רגע, תגיד לצופים ולעקוב אחריי. לא, אבל תשמע, אני בעיקר צופה, אבל תשמע, 18 פלוס בטיקטוק יש המון. אגב, אני יש לי גם תיאוריה שהטיקטוק זה אפליקציה של ישראל השנייה בישראל. אבל נדבר על זה אחר כך. רגע, אבל... עידן, כן. אבישי בן חיים. לפני שאנחנו מתחילים, לפני שאנחנו מתחילים בסרטונים, יש עוד דבר שצד את עיניי. פרסום רשימת המועמדים. קלטתם את הדבר הזה? כאילו כל מפלגה מפרסמת 800 מועמדים, נגיד ישראל ביתנו. 23 מועמדים. בתכלס, היא לא תקבל יותר מ6. איך אתה יודע, אגב, פרצופים 1 עד 6, כולם מבסוטים, כאילו, ליברמן סידר לי עבודה. וכל השאר, כפרה, אין לי מושג, מה אני עושה פה. עכשיו, אני אומר לעצמי... רגע, ישראל ביתנו פרסמו 23 מועמדים? לא, שנייה, צריך לחקור. למה 23? למה לא 27? למה לא 12? למה לא 18? למה לא 40? למה לא 50? יערה, צריכה לעצור אותי פה. למה לא 90? למה 23? אסביר לך למה, זה תרייג. יש לי תשובה. יש לך תשובה. יש לי תשובה, אני בדקתי. ליברמן קורץ פה לחרדים. אחי, בגימטריה, אם אתה כותב 23, זה ברוכה והצלוחה, אחי. ברוכה והצלוחה, אתה מבין? ליברמן הכל. מספר 23 של ליברמן בדרך. מייקל ג'ורדן, מייקל ג'ורדן. טוב, חברים, אז בואו נתחיל. לפיד, לפיד. כותב. אם לפיד מגיב לי, אני אוכל קבב. תוכל. משתמש בשם אביר מסדר הסגר הפוליטי, כותב. לפחות תשתמשו באימוג'י של שמש ולא של תפוז או מה שלא יהיה. זה שמש. יוסי חג'אג' כותב. יאיר כפר, אני את הדקל וקנין עם הברכות. מה רע בדקל וקנין? חולה עליכם. פקיד וטוב לו, כותב. מאיר, קוראים לו מאיר. נהיית הרב, כל אחד אתה מברך, תן להם בראש, סכין בין השיניים, יאיר. יוסי כותב, אתה נחמד מדי לאחרונה, מעניין למה. מתי לא הייתי נחמד? במקום לסמס לי, אני מזמין אתכם לאירוע זום לצעירים, נדבר על הדברים החשובים באמת. חזק! חזק! קודם כל, קודם כל, לפיד עושה דברים יפים, אבל... לפיד סוף סוף התחבר לפיד לטיק טוק, בקטע הצעיר, כי רשת אני עושה את זה עד עכשיו. אבל אגב, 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 הוא הזמין את הצעירים לזום, וזה בוטל, כי הגשם חזק, אז לא היה זום. ואני אומר לעצמי, כאילו, אומר לעצמי, שנייה, יאיר, אני פונה לך. ישרתי ו... פקיד וטוב לו, זה פייק, זה לא באמת אנשים, זה לא באמת אנשים אמיתיים, נכון? זה לא מש... זה כאילו, זה כמו קצת כמו המפלגה שלך שהקמת לאחרונה, או כמו הבגרות ש... שאין לך בעצם, אבל אני אומר לעצמי, אם כבר פייק, אז בוא נשחק משחק. ברוכים הבאים למשחק, יאיר מקריא פייק! יאללה! מהטלפון? מהטלפון, תעשה כמו יאיר, תעשה כמו יאיר. מודעות עצמית כותבת, יאיר, אתה ראש הממשלה שלנו הבא, עם סמיילי צוחק. עופר שלח כותב, יאיר, אני נרשם לפריימריז שנה הבאה. תרשם, גם ככה זה לא יהיה. נטבג כותב, נטבג כותב, יאיר, מתגעגעים אליך. מתגעגעים. אוניברסיטת בר אילן כותבת, יאיר כפרה, תחזיר את הדוקטורט שגדף לנו בקומבינה. בני גנץ כותב, אביחי, אתה פתוח. אוי, יאללה, בואו נתקדם. חברים, בואו נתקדם. אנחנו פשוט, יש לנו הרבה סרטונים. הכוכב. הכוכב, קדימה, בואו נראה. צריך להגיד, זה הסטורי של גנץ, הוא העלה סטורי, הוא ניסה לדבר, אבל לא שמעו, אז הם כתבו, לא שומעים. תראי, תראי, אני אגיד לך את האמת, בהתחלה לא היה לי מילים, כי חשבתי שזה מישהו עשה שם איזה פאול, אבל אני אומר לעצמי, בטח היועצים שלו אמרו לו, גנץ, כפר, לא רואים, לא שומעים, לא מבינים, אז הוא אומר להם, נו, זה בדיוק מה שאני, כאילו, אתה מבין את הכל? מדהים, אני חושב שגם, תשמע, זה לא כזה נורא שלא שומעים אותו אחרי כל הפדיחות שהיו לו, לפחות. אם אני הליכוד, אם אני הליכוד, אני מוציא בסרטון. גנץ, שמאל, לא שומעים. לא שומעים. אביך היית פתוח. אגב, רשום שטרמפ, אתה יודעת מי לקוח את זה בטרמפ? אביך היית פתוח, זה מצחיק. את גבי אשכנזי, הוא שר החוץ, אין לו טיסות. לפחות תטוס בשמי הארץ. תטוס בשמי הארץ. טיס טוב, צד מה גם. יאללה, חברים, יש לנו את הקטע הבא כבר? כן. קדימה. נתניהו, כן. מה אנחנו רואים פה? יפה. זה מעניין, נתניהו היחיד, דיברנו על זה בתחילת השידור קצת.
נתניהו היחיד שבעצם מניע אנשים להתחסן, אנחנו רואים את זה בסטורי שלו, זה סטורי שאלה ראש הממשלה. הוא משתף בעצם חבר'ה ש... כן, הוא משתף אנשים. עכשיו, דיברנו על זה גם בשבוע שעבר, שיש לנתניהו קטע לשתף אנשים פרטיים, הוא היחיד שעושה את זה, והוא מראה כאילו חיבור לעם בצורה הזאת. גם אחרים לא עושים את זה? לא. לא, הם עושים, פשוט אף אחד לא שולח. לא, לא, לא. לא, באמת. אבל ביבי, אגב, מוסרים לי עכשיו שביבי גייס פרזנטורית, אז אם אפשר לראות את הפרזנטורית של החיסונים, אם אפשר לראות... נו, חברים. ללכת להתחסן למיגור הקורונה. שמתם איך היא עשתה עם העיניים, כאילו היא אמרה, לכו להתחסן. שיט, זה טוב לביבי. למיגור הקורונה, למיגור הקורונה. לא, האמת, כל הכבוד למרב מיכאלי על הקריאה הזאת. כל פוליטיקאי שקורא, שילחו לקרוא להתחסן. האם חיסון זה זכה או נקבה? מה עכשיו? לא, שעון נפגע מרב מיכאלי. אגב, אפרופו חיסונים, אפרופו... חיסונים. אגב, ולטוב שלא, שמע, אני ועם ישראל מתחסנות, אבל בסדר. אפרופו חיסונים, שמתם לב שכאילו ביבי כל הזמן אומר שהוא דיבר עם מנכ"ל פייזר, בפעם האחרונה לפני חודש, הוא אמר, נגיד, דיברתי עם מנכ"ל פייזר 17 פעמים, אחי, זה בטח ועלה ל-30 אלף. עכשיו, אני אומר לעצמי, כאילו, אשתי, אגב, ראתה את זה שהוא דיבר את ה-17 פעמים, והיא ראתה את זה בלילה, בלילה היא תמיד חופרת, אמרה לי, אתה רואה עידן? זאת אהבה. שאוהבים, מתוחכים הרבה. חברים, בואו נראה, זה קטע שעלה בסטורי של מרץ. עכשיו אנחנו מתחילים קצת עם סוג של ספארי, אבל... יאללה, קדימה, קדימה, קדימה. תקשיבו. זה אמיתי. זה מהטיקטוק של מרץ? של מרץ. זה מהסטורי, לא? זה מהסטורי של מרץ. מהסטורי של מרץ. וזה מה שנקרא ירי בקרנף. ירי בקרנף. לא, מרץ העלו צילומים, זה בהגשת הרצמות. לא, אבל מה הקשר של קרנף ל... אני אסביר. כל דבר, כל דבר. בשביל זה אני פה. יפה, יפה, הבאנו את רצב. קודם כל שני דברים. ביבי בטח ראה את זה, נלחץ, הוציא, זה מה? השמאלנים דוהרים על קרנפים לקלפי, מהר. עכשיו, בדקתי, למה קרנפים? איפה הקיצה פה לכחול לבן? למה לא קרנף? אז קראתי בוויקיפדיה ואני מצטט. קרנפים היא משפחה מסדרת מפריסי הפרסה, המשפחה כללה בעבר מינים רבים, אולם כיום נותרו 5 מינים בלבד, שזה בעצם כמו המצביעים של כחול לבן. זה לא סתם. אגב, אחרי שנייה... כחול כחול לבן הוריד את אחוז החסימה. ללא ספק, אבל אגב, אחרי שנייה, הם העלו את הסטורי בדיוק לדגרה, אחרי שנייה הורידו אותו, יודע למה? כי התרשו מהספארי, ביקשו את הקרנף לחזרה, כאילו מה? לא, אבל הם צוחקים, הם צוחקים על כחול לבן שמתקרנפים, זה קטע. זה כל הקטע, זה קטע, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, אני מסתכלת בסטורי של הפוליטיקאים, יש שם דברים סופר חשובים, נכון. שנעלמים מעיני הציבור. דיברתי אתמול על סטורי של ליברמן נעלה נגד חרדים, דברים שהעלו שם תגובות של גולשים, וסטורי של גנץ, שבזמן שמתווכחים על סגר לא סגר, הוא מעלה פוסט של חדרי הכושר, שאומרים לו, בני, אנחנו איתך, ובני אומר להם, אני דואג לכם, ו... כן. תשמעו, אני חושב שגם הסטורי מרגישים, אבל הרבה יותר פתוח, שזה גם הרבה יותר משמעותי. בסדר, אבל זה מאוד משמעותי. יש לנו עוד בעלי חיים, לא? יש לנו עוד, בוא נראה. בוא נראה, עוד בעל חיים. אופה. ילד אימצא. הסטורי של הילד שקד, איך תקראו לכלב. רעיונות לשמות. אוי, אל תיקח אותי למקום הזה. אני שיניתי. אגב, כולם, היא שאלה רעיונות לשמות, אז כולם רשמו לשמות, אני רשמתי לה, לא פרנסה, לא מעניין. לא, לא, אני חושב את הרוב. עכשיו, אגב, נגיד נפתול תעלול, אפשר. אם הייתה אגב מאלף מאמצת נגיד רוטוויילר, אפשר לקרוא לו אביר קארה. השאלה, השאלה אם אפשר לאלף. אגב, אם זה נגיד זכר, תקרא לזה אחוז, ואם זה נקבה, תקרא לזה חסימה. זה גם שם. אם זה פינצ'ר, הייתי קורא לו אלי אבידר, אבל בגלל שהוא עושה הרבה רוח, אבל... וואי, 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 יפת, אחד היום. אוחד, אוחד. יש עוד בעלי חיים. לא, אנחנו לא נגיד מה זה, לא אומרים מה זה. בואו נראה את התמונה הבאה, בואו נראה את התמונה הבאה. אוקיי, ליברמן נעלה את זה בסטורי. מה מסתתר בתמונה? קדימה, דובוב, ניחושים. ראיתי מה מבטיח, מה הוא מבטיח? מה מבטיח? מי שנחש בכל לקבל חשיפה בפוסט. רגע. זה חשיפה לחולק קורונה? לא, חשיפה בפוסט זה לא סיכור רועד? וואו. אבל אני אומר לעצמי, כאילו, מה אתה מבטיח חשיפה בפוסט? כפר, אנחנו ישראלים, תן טוסטר, אחי, תן טוסטר, תן איזה קזיל, אתה שוברים לקזיל הסלאם. כן, דובוב, מה הניחושים? מה נחשב? השאלה אם הוא, בתמונה ניסיתי להבין אם הוא מחבק משהו, או שהוא סותם למישהו את הפה. עכשיו, אם הוא מחבק, אני הייתי הולך על הרשימה המשותפת, כאילו, זה קטע. ואם הוא, זה, אז נגיד את זה פעם הבאה. אולי זה מישהו שהוא לא רוצה שהוא ידבר יותר מדי. וואי, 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 וואי. כן, אבל יכול להיות גם שהוא מחזיק שם את הספר, סוד הקסם הגדול, איך לא לעשות כלום 30 שנה,
ועדיין לקבל חמישה מנדטים. ועדיין להיות בפוליטיקה. אתה מבין? אולי הוא עושה שם... זה מה שהוא מחזיק. דוב פנדה. דוב פנדה. יפה. דוב אומר לו, פאפה, תשחרר אותי. היה כחול לבן וזה שחור לבן. היה לנו שבוע בישולים, היה שבוע ט"ו בשבט, עכשיו שבוע בעלי חיים. יפה. כן, אולי זה היום פנדה בינלאומי או משהו? זה... כן. לא, הוא היה שם באיזה ביקור בסין, משהו, ונתנו לו להחזיק פנדה. הוא נראה לי שהוא לקח את הפנדה איתו ביחד. אתה ראית איזה פוליטיקה תוכל להחזיק פנדה? ראית איזה אומץ יש לו, שיהיה בריא? אני מקווה שלא. אני לא הייתי מתקרב. לא, כי אריק שרון הצטלם עם כבשה, והוא אמר, אני אהיה יותר אוניברסלי, אני אקח דוב פנדה. טוב, זה וואלה, זה יפה. אנחנו נעבור לסרטון הבא? קדימה, קדימה, קדימה. כן, אקוניס צילם את הגשם. טוב, השר אקוניס צילם את הגשם. ומה הוא שר עכשיו? אולי די יודע. תראי. לא, שיתוף פעולה אזורי. זה נראה כאילו, תראו, אולי את זה שבוע שעבר, זה נראה כאילו שבקמפיין הליכוד התחילו לעבוד, אז נגיד חלקו תפקידים, אז אמרו, רגב, רגב, מרגב, דודי אמסלי וזה, אתם משחקים מחבואים, ביבי ספורט 10, ותעלמו את פסח. ואז אקוניס אומר, רגע, אבל מה הייתי, מה הייתי? אתה הכי טובה, אתה תצלם את מזג האוויר, אתה, הכל בסדר איתך, הכל מצוין. כמו דני רופ. כן, תהיה דני רופ, אחי. תן לי תפקיד. יש מצב שהוא עשה בסכל סלפי, ולא יצא לו, אבל הייתה אחת. אז הוא זרם על הווינדר. מי שלא יודע, The Winter is Coming, זה קשור לסדרה האייקונית משחקי הקייס, כאילו, אני אומר, זה בטח יש לו הרבה זמן לראות נטפליקס. איזה דמות הוא שם, כאילו, אתה יודע. לא, חבר'ה, חבר'ה, אקוניס עושה עבודה, אתם צוחקים אותי, כולם. אני פה את יערה. תזרמו, חופשים, ספרו. אני רוצה לך לעבור רגע למבזק השבועי שלנו. כן. מבזק השבועי של עולם המקביל, עולם מקביל. אין קורונה. אין קורונה. אין קורונה, בואו נראה. קדימה, בואו נראה. די, זה חילי טרופר עוד פעם? זה חילי טרופר עוד פעם. אתה מ... כן. זה חילי טרופר עוד פעם. כאילו, אמרתי אולי פעם אחת עשה בסדר, אבל אני רואה, מסתכל, קורונה, קורונה, קורונה. עולמו המקביל של חדשות הספורט. חדשות הספורט. אתה יודע גם איזה מקצועות הוא מביא? הוא לא מביא גם כדורגל, כדורסל. תביא איזה סלפי, מסי, משהו, מה אתה מביא לי? גם ככה שלו. הוא מביא מי שקפץ במות. זה מקצועות עידן צודק, אתה כאילו מעביר וזה, זה חדשות, זה היה פעם, מה פעם שעברה כדור מים? כן, כדור מים. עכשיו בוא. זה הקפיצה. זה סבבה לי גם, כאילו, אני רגוע. כשאני רואה אותו, אני רגוע. מה הסטור שאתה הכי טוב בו, אם כבר את מדברים על שר הספורט? מה הסטור שהכי טוב לי? כאילו, יש... לא, הספורט, הספורט שלך, שאתה הכי מתחבר אליו. וואו, כדורגל, אחי. חברים, עידן רצב, עם פוליטוק, תודה רבה, תודה רבה שהגעת, תודה על הסקירה הזאת, זה היה מרענן. יונתן דובוב, תודה גם לך. תודה רבה, יערה, היה כיף. תבוא יותר. סיימנו, חברים, עד כאן עודד מנשה אחרינו, אנחנו מחר, כאן, בשעה 16:00.